יש לי מתנה בשבילך. בשבילי? אומייגאד. עוגת יום הולדת. אסון במטבח. אני כזאת גרועה בלעצב עוגות. עכשיו ניקיטוש מכין לנו. אנחנו סיימנו לאכול ארוחת בוקר. יפה, אתה מוכן לדרום קוריאה. או איך שצעירים היוצאים היום, ככה? כן, ככה, זה ג'ן זי עושה. כן. איך אנחנו עשינו? אנחנו עשינו ככה. נכון, לא. ככה. כן, ככה, בדיוק. איך אתם עושים? יש לי מתנה בשבילך. בשבילי? כן. לי יש יום הולדת או לך, אני לא מבין. כל היום אני מקבל מתנות, שוקולדים, מתנות. נו, בסדר, תביא. בדיוק אתמול בערב הבאתי לו שוקולדים. תכלס, ראיתי אותם רק היום בבוקר. נכון, כי הוא היה בעבודה במשמרת לילה. בבקשה. תעודת הוקרה, מוענק לניקיטה. תודה לכם על ימי ולילות בהם נפרדתם ותמכתם באופכם בזמן שירות המילואים במלחמה חרבות הברזל בהגנה על מדינת ישראל. קודם כל תודה למיכל שהיא הגנה על מדינת ישראל, תודה חמוד מאוד, אני באמת תמכתי. כשסיימתי את המילואים אז הביאו לנו את זה, לכל אחד רשמו את השם של המשפחה שלו, אז בגלל שאני גרה עם ניקיטה אז שמו את השם של ניקיטה, רשמו כזה ברכה כזה, תודה על זה שאתם שרדתם את זה שהם לא היו איתכם. היה קשה באמת, אני מסכים. מגיע לי גם זה וגם אולי סיכה, אני לא יודע. לגמרי. וזהו, תתלה בחדר. תודה. נכון לכרגע סיימתי מילואים, אבל אמור להיות לי עוד ועוד כנראה פחות מחצי שנה, והפעם זה יהיה 70 ימים. אז כן, כמו שניקיטה אמר, מה יש לי מחר? יום הולדת. איזה יום הולדת? 30! 30! אומייגאד, אני מזדקנת. שלדעתי זה סבבה לגמרי, אני לא חושב ש... אני אפרד ממך ביום יומיים הקרובים. יופי. איזה מזל, וואו, תודה רבה. אבל 30 ושלושה ימים, כן, זה כאילו, 30 שנים ושלושה ימים זה כבר תום השלישות. היום האחרון שלי בתור בת 29. היום אני ואתה, בפעם האחרונה נהיה באותו גיל. מחר אני יותר גדולה ממך. נחכה לאו אפריל ואז נהיה שוב באותו גיל. מה זה בפעם האחרונה? אני מת? מה? לא, לא, אימאלה, אני פותחת על עצמי פה. טוב, די. טפו, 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 יאללה. אתה יודע מה אני הולכת לעשות עכשיו. מבשלים עם מיכל! כי היום אנחנו הולכים להפות לעצמי עוגת יום הולדת. וואלה, בא לי משהו פשוט, קלאסי, עוגת וניל. אני כן הולכת לשדרג את זה גם מבפנים וגם מבחוץ, ונעשה את זה ככה יותר חגיגי. אז אם אתם גם רוצים להכין את זה ביחד איתי, אז אני ממש אשמח שתתייגו אותי באינסטגרם. אני ממש אוהבת כשאתם מכינים דברים שאני מכינה, ואז אני רואה את היצירות שלכם. יש לנו כאן אבקת סוכר, מלח, שמן קנולה, סוכריות צבעוניות, סוכר לבן, קמח לבן, חלב, 4 ביצים, חמאה, אבקת אפייה, כל מיני שוקולדים למיניהם, אז יאלוש, בוא נתחיל. אני רוצה להתחיל קודם, מן הסתם, מהעוגת וניל שלנו, שזה הבסיס. אני הולכת לערבב כל מיני מתכונים שמצאתי באינטרנט, אז אני מקווה שיצא לי טוב, נחיה ונראה. השלב הראשון זה פשוט לשבור 3 ביצים, כבר שלב קל ביותר. 1, אמרתי 3 או 4? צריך לשבור 4 ביצים, סבבה? ראיתם? אפילו העברית שלי תקנית. אמא תהיה גאה בי, כי ביצה זאת נקבה. רק שתדעו שמקודם כשהוצאתי מהמקרר את הביצים, אז שברתי בטעות ביצה אחת על הרצפה. אני שונאת כשדברים כאלה קורים, כי חבל לי. זה סופה של כל ביצה.
בכל מקרה, השלב הבא שגם הוא סופר קל, לשים כפית אחת של תמצית וניל. אני לא בטוחה אם אמרתי לכם שצריך גם תמצית וניל. אני מרגישה כאילו אני מכשפה שעושה שיקויים. Thank you, next. השלב הבא זה כוס סוכר לבן. אני הולכת להשתמש בכוס מדידה שלי, שזה 1 cup, 240 מיל, מקס. ולשפוך, ובנוסף לזה צריך גם כוס אחת של שמן. איך אני לא אוהבת להוסיף מלא שמן, אבל בסדר, כנראה שזה יצא טוב, זה נראה לי מספיק. וצריך גם להוסיף כוס אחת של חלב. וואלה, אתם יכולים לערבב את זה עם הידיים, אבל אתם יודעים שמאז שיש לי מיקסר אני פשוט אוהבת להשתמש בו. אני אשים את זה למשך דקה למהירות של 4 והתחלנו. מושלם! מהמם, זה סיים. השלב הבא, אני הולכת להוסיף שתי כוסות קמח, ואני תוך כדי אנפה את זה. אז אמא, לא, אוי, לא, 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 אופסי. אוי, איך עכשיו זה יתנפה לי? נראה לי זה כבר יבש לגמרי. אני מקווה שזה לא ייפול לי שוב. וכוס אחת. ייי! נעבור לכוס השנייה. מה זה? זה פשוט לשים את כל הקמח שנשאר בתוך השקית. במילא זה נגמר עוד שנייה. זה הולך למחזור. נשים את הכוס השנייה. שלג! מרנין חושים. זהו. ועכשיו אני הולכת להוסיף שקית שלמה של אבקת אפייה. עכשיו בוא נחזור למיקסר. מהירות 5 למשך 4 דקות. התחלנו. איזה יופי, זה התערבב לנו מושלם. עכשיו אני רוצה להוסיף בפנים שוקולד בלונדי ושוקולד מלטיזרס, איך שלא אומרים את זה. את השוקולד אשבור את זה לקוביות ככה ש... יהיו צ'אנקים גדולים. זה בטח עם מס כזה באפייה. אני לא עוברת למיקסר, אני פשוט אערבב את זה עם הכף הזאת. בטח באפייה, אז השוקולדים ייפלו למטה. אני מתה לטעום, אני יודעת שלא רצוי, כי זה עדיין חי, אבל... וואו, זה ונילי וטעים, זה מתוק, אימאלה. עכשיו אנחנו הולכים להעביר את הבלילה לתוך התבנית שלנו. אני הולכת להשתמש בתבנית כזאת, עגולה. אני מקווה שהעוגה לא תצא מלמטה, כי זה ככה, כמו שאתם רואים. תתפללו בשבילי שלא יצא כאן אסון במטבח. אני קצת אשמן את התבנית, כדי שזה לא ידבק העוגה. ככה אני אמרח עם המברשת, גם על הדפנות. וואי וואי. אופה. מושלם. אומייגאד, אני רואה שזה כן נוזל מהבסיס, מלמטה. הייתי צריכה אולי לשים נייר אפייה מעל, ורק אז לשים את הבלילה. אומייגאד, זה נוזל גם בצדדים. גם פה. אז צריך לשים את זה למשך 25 דקות ל-180 מעלות. A few moments later. זה לא תפח בטירוף, הייתי בטוחה זה עם החם חם חם. זה לא מוכן. אתם רואים? זה רוטט. אני אשים את זה לעוד איזה 15 דקות. שטפתי את הקערה, עכשיו אנחנו הולכים לעבור לציפוי שלנו. אני הולכת לעשות פרוסטינג חמאה לבן. אז המצרך הראשון שאני צריכה זה 220 גרם של חמאה, שזה מלא, וואו. אני אשים רק 200, זה מה יש, ועם זה נתמודד. אופה. אולי עדיף שאני אחצה את זה לקוביות כדי שזה יתערבב יותר בקלות. עכשיו אני צריכה להוסיף 350 גרם של אבקת סוכר. באחד כזה יש לי 100 גרם, וואו. ממש אין לי 350, יש לי 200. ואולי אפילו פחות מ-200, כי אני רואה שפה כן השתמשתי קצת. אין לי כוח להתחיל להכין אבקת סוכר, למרות שזה די פשוט. לוקחים סוכר לבן ו...
טוחנים אותו בבלנדר או משהו כזה, ואז יש לכם אבקת סוכר. תגידו לי באיזה גיל גיליתם שככה עושים אבקת סוכר. אני פשוט אשים הכל. בסוף זה עדיין יצא טעים. והשני... יופי טופי. עכשיו אני צריכה להוסיף 20 גרם חלב. זה דווקא יש לי מספיק. שמתי יותר מדי. אני בטוח עושה נכון. זה 20 גרם חלב? ניקיטה! זהו? זה כל מה שאני צריכה לשים? ככה? 20 גרם או 20 מיליליטר? רשום גרם. לא יודעת, אולי טעות של האתר? בכל מקרה, בוא נוסיף. עכשיו אני צריכה להוסיף קורט של מלח. קורט זה בקטנה, ככה. ונעביר את זה למיקסר. מהירות של 7, 3 דקות, ו... הפרוסטינג יצא יותר מדי בטעם של חמאה, שזאת ממש לא המטרה. אנחנו נהיה חייבים להכין אבקת סוכר, או פשוט ללכת לסופר ולקנות. לדעתי הרבה יותר קל פשוט להכין. חסר לנו משהו באזור ה-200 גרם אבקת סוכר, נראה לי. אולי פחות. 3, 2, 1. וופה, מוכן. זהו, זה מוכן. בוא ניתם את זה עכשיו. כאילו זה כן בטעם של חמאה, אבל הרבה יותר טוב ממקודם. וואלה, טעים. מתוק ממש. די, די, די. זהו, ככה זה יצא, נראה מעולה. העוגה כבר הספיקה להתקרר, שזה מעולה. רציתי ככה שהיא תשב ותפשיר לנו, והיא כבר לא רוטטת, כמו שאתם רואים, היא לגמרי מוכנה. הבאתי קרטון, זה השלב שאני הולכת לעצב את העוגה. אומייגאד, וואו וואו וואו. אני הולכת להעביר את העוגה לקרטון. כמו שאתם רואים, חלק מהתחתית של העוגה נזל. למטה. זאת אחלה הזדמנות בשבילי לטעום את זה. מעולה. אני הולכת לפתוח כאן. אופה, אופה לך. עכשיו אני הולכת לחתוך את הלמעלה, ושאני אוכל למרוח על זה את ה... אומייגאד, זה מתפרק. לא. לאט, בעדינות מיכל. אומייגאד. וואו, וואו. העוגה נראית מעולה מבפנים. אני עכשיו לוקחת את הפרוסטינג ומורחת. אוי, זה נראה לי עדיין חם. וואי, וואי, זה נמס. מה עשיתי? יואו, אני אסון במטבח, אני לא מאמינה. אני אכניס את זה למקרר. One hour later. חזרתי אליכם אחרי איזה שעה. זה מרגיש שזה קריר. וואי, אני כזאת גרועה בלעצב עוגות. זה למה אני מעדיפה להכין פשוט עוגות רגילות. זה נראה סביר, לא? אני הולכת לקחת את מה שחתכתי מקודם ולעשה את זה ככה. אני אמשיך למרוח על זה פרוסטינג. אני בלחץ שלא יצא לי טוב. יואו, בטח אתם מסתכלים על זה ואתם אומרים, מה זה? מיכל, תפרשי לדוקים. איך אומרים? אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בתוכו. וואלה, אני בטוחה שזה טעים, בלי קשר לנראות המקסימה שכאן. אז מחר ה-22 לעשירי, ואני ליטרלי בת 30, אני בהלם. תגידו לי אם אתם זוכרים בת כמה אני הייתי כשהתחלתם לצפות בסרטונים שלי. או אולי בני כמה אתם הייתם. מזכירה לכם, אני התחלתי בגיל 18, אז עברו לא מעט שנים, נגיד ככה. מחר גם יום שלישי, שזה פעמיים כי טוב. אז אני מקווה שמחר באמת יהיה לי טוב. ומחר אני גם מחליפה קידומת. זהו, סיימתי את שנות ה-20. עברתי לשנות ה... באתי לומר 40. עדיין לא. 30. אולי אני יכולה להשתמש בסכין הזה, בחלק הלא חד, ואז כזה להחליק את זה. יוצא יפה. נכון? יחסית כזה, נחמד. בצדדים נעשה ככה. רוצה לטעום את הפרוסטינג? כך. תעדכן איך זה. טעים. טעים? עכשיו אני הולכת לקשט את זה בסוכריות קישוט, צבעוניות כאלה. אבל בזהירות. איך אני אשים בצדדים? כאילו כאן. אולי בצדדים אני אשים את ה-M&M. נראה לי זה מספיק. אם זה ידבק, אופה, זה נדבק.
זה יצא מאוד סביר, כאילו ילד בן... לא, האמת שגם ילד בן 8 יצליח לעשות משהו יותר יפה מזה, אבל בכל מקרה ניסיתי. זה מה שאני אוהבת במבשלים ממיכל, לפעמים יוצא לי אש על הגולש, ולפעמים יוצא לי עדיף להתייאש. להלן. מחר ביום הולדת שלי אני אתאם את זה ביחד עם ניקיטה מן הסתם. גם מחר אני אשים את הנרות ככה שזה ייראה יותר כזה, באתי לומר פינטרסט, אבל ממש ממש לא אברהם. בוא נכניס את זה למקפיא. לא, עשיתי פה, לא. אני צריכה לגזור את הקרטון. עכשיו זה ייסגר. אז אני ניקיתי אחריי, ועכשיו ניקיטוש מכין לנו ארוחת ערב. כבר כנראה ארוחת צהריים למחר, כי צריך כמה שעות בשול ארוך. זהו, אז החלפנו תפקידים. ניקי שוכל טורטיה, אני אוכלת אורז עם עוף, ואנחנו הולכים לראות את העונה הראשונה של בואו לאכול איתי. אחלה העונה אגב. כן, האמת שכן, זה מאיזה שנה? 2012 זה? ישן ברמות, אבל הרבה יותר כיף מהעונות החדשות. כי פעם הכל היה תמים, אני אוהבת את זה. ידעתי ממי להתגרש. אוי, זה כל כך עצוב, יורשים. אנחנו סיימנו לאכול. ניקיטה עכשיו נראה כמו סרדין. שעה עכשיו, 9 בערב, עוד כמה שעות, אני בת 30!